שלום לכולם. אנחנו למעשה בשיעור השני שלנו כבר בסדרה, שקצת התחלנו שיעור שעבר, לגעת בנקודות הרגישות של נושא הזוגיות, להבין למעשה אולי מעט מה זו אהבה. כמובן שאנחנו רק נגענו בקצה קרחון, עוד נרחיב, ניכנס לעומק, לרוחב של הדברים, כדי לדעת באמת, כדי להיות מאושרים, צריך לעבוד. אבל היום אנחנו אמורים לגעת קצת בנושא הזה של כיצד למצוא את בן או בת הזוג. איך לדעת האם זו היא? איך לדעת האם זה הוא? אנחנו נראה היום שקצת ננפץ מיתוסים כאלה ואחרים, שאולי יסמכו את מי שכבר נשוי, כי כמו שבדיאטה יש תמונות לפני ואחרי, גם בשיחה שלנו יהיה לפני ואחרי. זאת אומרת, לפני שהתחתנו ואחרי שהתחתנו. אחרי שהתחתנו, רבותיי, אין מה לעשות. זהו. זה one way ticket, מה שנקרא. אין החלפות, אין החזרים. מה שהיה היה, נשכח מזה. ומה שיהיה, לא משנה. אז לכן, אנחנו די נעודד היום את הנשואים. ואולי נאתגר את הלא נשואים, לנסות לראות איך אפשר למצוא את הבן או בת זוג. זה ניסיון קשה, מפחיד. אני אומר לך, אני חזרתי מטיסה על מארצות הברית לא מזמן. פגשתי מישהי קצת מהעבר, שהיינו ביחד בצבא, והיא לא נשואה. והיא כבר לא צעירה, סך הכל בת 36. הסתכלנו ככה על האנשים במטוס, אמרנו כאילו, בוא נמצא לבחור. אתה יש מלא בחורים במטוס. איך אפשר לדעת מי מתאים למי פה? זה מפחיד כזה גם. אתה רואה אדם, מה הולך לו בראש כאילו? מאיפה אתה יודע? זה די מפחיד הדברים האלה. איך אני הולך עכשיו לסגור את עצמי לעסק עם שותף או שותפה? ל-20 שנה, 30 שנה, 60 שנה להיות ביחד. אתם איזה פחד זה? תארו לכם עכשיו הייתם בפנימייה כזו או אחרת והייתם צריכים לבחור את החברים לחדר שלכם. עם החברים האלה אתם יכולים להיות ל-20 שנה ביחד. איזה פחד זה? כמה זה קשה? איך אפשר לדעת איך לבחור? ונראה שזה לא פשוט בכלל. נראה למעשה שאולי אין דרך אמיתית וברורה לדעת מיהו בן או בת זוגתי. ולכן, פתחתי וכתבתי לכם שאהבה זה דבר נפלא. אבל זה לא עומדן לדעת האם הבן או בת הזוג הזה מתאימים לי. זאת אומרת, אני מאוהב. האם זה מספיק סיבה להתחתן? או שאולי זה דווקא סיבה הפוכה למה לא להתחתן? כי כשאתה מאוהב, אז אתה לא כל כך מציאותי. ויהיה לנו שני פסוקים שנעבוד אותם לאורך כל הדרך, שמופיעים אצלכם בדף. הראשון, שנינו עשה שלמה, מלך החכם והאדם, כותב לנו. האחד, מצא אישה, מצא טוב. השני, מוצא אני מר ממוות את האישה. אז תחליטו, מה זה אישה? מצא אישה, מצא טוב. כאילו, בוא נאחי, שיחקת אותה. מצא אישה, מצא טוב. או מוצא אני את האישה, מר ממוות. מה זה, סתם משחק מילים, מצא, מוצא. שזימנו את הדוגמנית ערבייה, לעלות למסלול, עלי למסלול, או את הדוגמנית האפריקאית, מה מצאו בה? והחבר שלה עובד הרסר, סינטה קומטה? או הדוגמנית האמריקאית שירדה מהארץ, שירן אווי? אנחנו צריכים לדעת, מה זה סתם משחק מילים? סתם איפה לשים את הפסיק? אפרופו, הפעם איזה גבר, אמר לשתו, יפה, תדליק לי את הנרות, נשמה. אמרה לו, יוסי, תוריד את הפח, זבל. שאלה איפה שמים את הפסיק. אבל אנחנו ננסה לראות שאני חייב למצוא לעצמי דרך ברורה איך אני מוצא את אשתי. האם בכלל יש דרך? או שנראה למעשה שיש שדכן אחד גדול בשמיים שהוא פועל. הוא עושה והוא משדך. למעשה אני רק סך הכל בורג קטן אבל חשוב במערכת. לכן, הפסוק הראשון, מצא אישה מצא טוב. חז"ל אומרים, אם אתה באמת מרגיש שמה שמצאת, מצאת. זהו. מצא אישה, מצא טוב. מה שמצאתי, זה מה שיש לי. אני לא ממשיך לחפש כל הזמן. כי אם אני אהיה בחזקת מוצא אני את האישה, כל הזמן עכשיו בהווה ממשיך לחפש, אז יקירי, אני כבר אומר לך, אתה אף פעם לא תהיה מרוצה מהמציאה שמצאת. כי טבע האדם,
כל מה שיש לו ביד הוא שואף ליותר טוב. יש לי רכב, תמיד הייתי רוצה רכב יותר טוב. יש לי בית, אני רוצה בית יותר טוב. יש לי עבודה, אני רוצה עבודה יותר טובה. יש לי משרה, משרה יותר טובה. תמיד אני מחפש מה שיש לי ביד להשתדרג ליותר טוב. זה טבע האדם. ממילא, למה שזה לא יקרה לי עם בן או בת זוגתי? יופי, החלטתי, אני מתחתן איתו. אני מתחתנת איתה. ואז אתם תראו שלקראת החתונה מתחילה לחץ. פחד. מפחדים להתחייב. למה? בוא'נה, אולי זה לא יהיה. איך תדע? אולי יש מישהו יותר טובה ממנה. אולי יש מישהו יותר טוב ממנו. אני מתחיל להתבלבל ואני מגיע לרגע החתונה עם פחד נורא, ואני מכיר לא זוג ולא זוגיים, אם אפשר לקרוא לזה ככה, שפשוט מאוד, לפני החתונה, בדרך כלל הגבר תופס רגליים קרות, קלק, נעלם מהתמונה. למה? הוא מפחד להתחייב. מאיפה אני יודע שזו היא? איך אני אוכל לדעת? ולכן, אנחנו רואים שהיום למעלה מ-50% של גירושין יש בעולם, בארץ. אתה רואה שאחד משלושה זוגות ודאי מתגרש, אחד משניים כבר יותר מתקדם. מה קורה פה? הרי הזוגות האלה לא הכירו יום-יומיים אחד עם השני. הם חיו ביחד. איך זה יכול להיות שאנשים חיים ביחד שנתיים, שלוש, גרים ביחד? איך זה יכול להיות שאחרי החתונה פתאום מתגרשים? והרבה פעמים יגיד לך, תשמע, לא הכרתי אותו. הוא השתנה, הוא לא זה, זה לא זה. למה זה קורה? אז אני רוצה לגעת קודם כל בבעייתיות, שמתוך החושך יהיה ניכר האור. לפחות אם אני אדע מה לא, אולי בסופו של דבר אנחנו נעשה סיכום ונראה מה כן. ולכן, הבעיה הראשונה, שיש דבר שנקרא היכרות מול תיירות. מה זאת אומרת? כאשר אתה הולך לתייר בעולם, אתה רואה הרבה דברים יפים. אתה למשל רואה שבט, לא יודע, של בדואים. חמולה כזו של בדואים, אתה רואה, יואו, איזה נחמד זה אוהל בדואי, בוא נבקר ונראה. אתה יושב, שותה קפה, נחמד, מעניין. זה נחמד לטייל, לתייר. אבל האם זה נחמד גם לחיות ככה? זה נראה נחמד ככה, אתה יודע. אבל ברגע שהדבר הזה יהפך להיות קבוע, פתאום, זה כבר לא מתאים. נחמד לך לראות הרבה דברים, שאתה יודע, זה דווקא טוב ככה. אבל בוא נראה אותך עכשיו ככה, נשאר עם זה 20 שנה. אם חבר יגיד לי, בוא תסחוב מסע. אין בעיה, אני סוחב בשבילו. כי אני עושה חשבון, הסחיבה הזאת היא לא קבועה. היא לא לנצח. היא סחיבה שאני לא יודע מה, שעה, שעתיים, שלוש. אם עכשיו יגיד לי, עכשיו את זה אתה סוחב לנצח נצחים, אתה נשאר עם החבילה הזאת על הגב. תשמע, זה לא מתאים, ולא חשבתי על זה. תנחשו פעמיים, זה לא פתאום מתאים. לפני החתונה, זה לא משנה כמה זמן נהיה ביחד. חצי שנה, שנה, שלוש שנים, ארבע שנים. תמיד זה עדיין היה זמני. כל עוד זה זמני, אני עדיין לא מפנים שזו המציאות הקבועה שלי. כי בתוך תוכי אני מרגיש, אני יכול להחליף מתי שאני רוצה. אני פה כי בא לי. לא בא לי, אני נעלם. ולכן, לא כל כך מפריע לי כל מיני דברים, שאחרי שאני אתחייב, וברגע שאני עומד מתחת לחופה, נסגר הגולל. קוברים אותך עכשיו פה. ולכן, כאשר אדם נפטר, שני אנשים סוחבים אותו. אבל כאשר אדם נכנס לחופה, ארבעה אנשים מחזיקים את המוטות של החופה. למה פה שני אנשים ושם ארבעה אנשים? כי פה קוברים אדם אחד, פה קוברים שניים. קוברים אותך. ולכן פעם שאלו חתן, תגיד לי, למה לפני ששברת את הכוס, הרמת ככה את המכנס? שברת את הכוס, למה הרמת את המכנס? אמר, כי אמא שלי לימדה אותי. לפני שנכנסים לבוץ, להרים את המכנסיים. אתה יודע בעצמך שאתה עכשיו הולך להיכנס, את הכניסה אתה יודע לאן אתה נכנס. אבל מה יהיה בפנים אתה לא יכול לדעת. וברגע שהמציאות עכשיו הופכת להיות קבועה, פתאום מה שלא היה אכפת לי לפני כן, אתה יודע מה? כי סחבתי את זה באופן זמני. מה, עכשיו זה יהיה ככה לנצח? עכשיו זה יישאר ככה לתמיד? זה פתאום מתחיל להפריע לך. פתאום לוחץ בפנים. בעיה ראשונה. לכן אנחנו נראה שזה לא משנה כמה זמן אני אהיה עם בן או בת זוגתי לפני החתונה. זה לא יעזור כהוא זה. להצלחה לאחר החתונה. כי לאחר החתונה זה עולם חדש לגמרי שמגיע לפה. הדבר הראשון אמרנו, שלפני החתונה אני כמו תייר, נהנה, לא אכפת לי, אתה יודע, אני סוחב את המסע,
לאופן זמני, ברגע שזה יהיה קבוע, פתאום נוחתת אליי הרגשה, זהו, אי אפשר לשנות. ואני מציע לך שתיכנס להרגשה, אי אפשר לשנות. למה? כי אם חס ושלום, אני נכנס לחתונה, כחתונה על תנאי, מה זאת אומרת חתונה על תנאי? אני מתחתן תנאי, כי עכשיו היא מוצאת חן בעיניי, עכשיו נחמד לי איתה. בתנאי שהיא מוצאת חן בעיניי ונחמד לי איתה. מה יקרה חתונה אם היא לא כל כך תמצא חן בעיניי? אם לא כל כך יהיה נחמד לי איתה? אז אנחנו מתגרשים. ותבין, שאני זוכר בתור סטודנט יום אחד ראינו מחקר שנעשה באוניברסיטת הרווארד. להרווארד עשו ניסוי מאוד מעניין לסטודנטים בפסיכולוגיה. לקחו שתי קבוצות. כל קבוצה הייתה צריכה לבחור שתי תמונות. לקבוצה אחת אמרו שהם הבחירה שלהם לא מחייבת לצמיתות. זאת אומרת, הם יבחרו משתי התמונות, אבל בשלב מסוים, תוך שבועיים, אם הם יחליטו להתחרט, הם יכולים להחליף את הבחירה שלהם. לקבוצה שנייה נתנו להם גם שתי תמונות, אבל אמרו להם, הבחירה שלכם תהיה בלתי חוזרת. מה שעשיתם, עשיתם. בשחמט זה נקרא, נגעת, נסעת. זהו. עשית את הצד, בחרת, נגמר הסיפור. אין החלפות. יפה מאוד. הקבוצה הזאת שנתנו לה לבחור ולהחליף, לעומת הקבוצה שבחרה בלי להחליף, עשו אחרי זה בדיקת, נקרא לזה, שמחה בבחירה. או רמת מרוצנות קראו לזה אז. שכמה אתה מרוצה מהבחירה שלך. תבין אותו? פשוט מאוד. לקבוצה שנתנו להם להחליף, א', הרבה מאוד החליפו, ב', הם לא היו מרוצים כל כך מהבחירה שלהם. כי בתת מודע, אם אתה נותן לי אפשרות להחליף, אוטומטית, שימו לב טוב, אני יודע שיש לי אופציה להחליף, ממילא אני לא כל כך מרוצה מהבחירה שלי, אין לי כוח להתמודד אם יהיה לי קשה, כי תמיד אני יודע שיש לי אופציה לברוח. ולכן, הקבוצה שלא נתנו להם אופציה לברוח, זהו, זו האישה שלי, נגמר הסיפור. זו הבחירה שלי, אין להחליף. רמת הרצון שלהם, רמת הסיפוק שלהם, הבחירה שלהם הייתה מאוד מאוד גבוהה. כן, בחרנו היה טוב מאוד, שמחים. ככה גם בזוגיות. אתה יכול להתלבט כמה שאתה רוצה לפני. אבל ברגע שעשית את הבחירה, אתה חייב לעשות סוויץ' בראש, נגמר הסיפור. אין יותר אופציות. ואני אגיד לכם, זה יהיה המסקנה הסופית שלנו. אם אתה רוצה או את רוצה לחיות בגן עדן, מי מאיתנו לא רוצה? אתה חייב להיות כמו אדם הראשון וחווה. של אדם הראשון לא היו עוד נשים כאופציה, ולחווה לא היו עוד גברים כאופציה. אם אתה רוצה לעשות שלום בית בין בן זוג, קח אותם, תנחית אותם באי בודד, ותגידו, זהו, אני לא בא לקחת אתכם לנצח נצחים. תאמין לי, הם יסתדרו. בהתחלה יהיה מכות, יהיה איזה נגיחות, סדר, תן להם. אחרי זה תראה, זוג יונים יהיה, זוג יונים. למה? יודעים, אין ברירה. אחת הבעיות העיקריות, שאדם מרגיש, כאן, יש ברירה, לא מתאים, מחליפים, לא קרה כלום. לא קרה כלום? יש לכם מושג איזה הרס נורא. אתה גורם, בפרט אני אומר לכם, לאשתך. אתה יודע מה זה אישה שהסכימה עד שהיא נפתחה כלפיך? עד שהיא כבר, אתה יודע, שפכה את כל ליבה, היא התגלתה לפניך כביכול. ועכשיו אתה כביכול סוגר בפני את התמונה, טאק. אתה יודע כמה זה שובר, כמה זה הורס, כמה זה פוגע. אני לא מדבר כבר על ילדים, יש ילדים, יש ילדים. שלא נדע מצרות. לא, ילדים הקטנים, לא, אני אמשיך להיות אבא טוב להם, אני אוהב אותם, יבואו אליי. כן, אני אמא טובה. ילדים, כל אחד מאיתנו שמפחד, הרבה פעמים שימו לב טוב, להיכנס לברית הנישואים, זה הרבה מאוד פעמים, בגלל שאצל ההורים שלנו היה קשר לא טוב. כיוון שאם האדם מגיע מקשר של הורים, של מישהו קרוב שלו, שיתרסק, שיתפרק, בתת המודע שלו מפחד, גם לי זה יקרה. אני מפחד. ועוד הוא שמע סטטיסטיקות שאומרות, שאם אתה בן להורים גרושים, רוב הסיכויים שגם אתה תתגרש. אז זה בכלל מלחיץ אותו. ואז כשהוא מגיע לחתונה, הוא מפחד מאוד, שמה זה יקרה לי. והוא לא רוצה להתחייב, ובתת מודע הוא לא יכול להבין מה הסיבה העמוקה שהוא לא רוצה להיכנס לברית הנישואים, אז הוא מאשים כביכול או את בן או בת הזוג. לא, היא לא יפה מספיק. לא, היא לא יפה מספיק. כולם אומרים לו, מה אתה מדבר? מה זה חמודה? חבל לך לזמן. לא, היא לא יפה מספיק.
לא, הוא לא, הוא לא גברי מדי בשבילי, כאילו. מרגישה שכאילו, לא, הוא לא עושה לי את זה. למה היא אומרת את זה? כולם אומרים לה, לא, בחור מצוין, מתוק. לא, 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 לא. היא מפחדת בתת מודע שהיא לא תלך בדרך הוריה. כי היא ראתה שזה יתפרק. זה מפחיד אותנו. ממילא אני מכשיל לא רק את עצמי, אלא את הילדים שלי, ואת כל המערכת אחרי זה, אם אני בכלל חושב, יש לך אופציה. לכן, אני ממליץ כמתנה אישית ממני, לכל הזוגות הנישואים, תשכחו מאופציות. אין אופציות, נגמר הסיפור. אשתי זה האישה היחידה בעולם מבחינתי. בעלי זה הבעל היחיד ביותר בעולם. אם אני לא חושבת ככה, אני בבעיה. ועוד דבר, תבינו למה אני בבעיה מאוד גדולה, שאמרתי, שאהבה זה לא בסיס טוב לאהבה. אהבה היא תוצאה של נישואים טובים. זה ודאי. אבל למה? כי כשאתה מאוהב, כל אחד מי שחווה את זה פעם יודע, אתה מרחב, חבל על הזמן. אתה בכלל לא בעולם שלנו. אתה תראה שהיא בחורה, תביא את החבר שלה לאמא שלה. תפגוש את ההורים. יוסי, בוא תכיר את ההורים שלי, בוא. אתה בא ככה, את מתרגשת, מביאה, הנה אמא, זה יוסי. יוסי, זה אמא שלי. אוקיי, שלום, שלום. וככה מדברים על הא ועל דא. אחרי שהוא הולך, את חוזרת, אמא, איך הוא, אה? מה זה חמוד, נכון? נסמה. אמא שלך אומר לך, כן, הוא נחמד, אבל לא נראה לך שהוא קצת שתלטן משהו? לא נראה לך שאת קצת הרבה יותר ממנו, כאילו? לא יודע, מה הוא עובד בכלל? מה המקצוע שלו? מה, זה מה שהוא עושה? לא מתאים לך. בכלל, מה העדה שלו? אמא, מה זה קשור העדה? אנחנו שנות ה-2000, אמא, את דברתי כאילו עד שבאתם מאיפה שבאתם? אנחנו עם דור 2000. ומה את אומרת לי, אמא? שתלטן, מה זה משנה? מה, אבא לא שתלטן? אבא גם שתלטן, ומה זה משנה? זה מי, הוא אינטליגנט, לא אינטליגנט. זה לא משנה, העיקר שאנחנו אוהבים, כאילו, אמא, מבינה את הקשר בינינו, כאילו, את יודעת שהוא מבין אותי, את יודעת שאני מבינה אותו, כאילו, זה אין לך מושג, כאילו, מה קורה בינינו? שימו לב טוב. יש דבר שכתבתי לכם פה, שזה נקרא עיוות מימדים. למה? אלו נקודות מאוד בסיסיות. הילדה לא סתרה את מה שאימא אמרה. כאשר אימא אמרה לו, הוא שתלטן, תיזהרי ממנו. אימא לא שמה, לא שמת לב. או ששמת לב, אמרת, מה זה משנה, כולם שתלטנים. אני אומר לך, אני מישהו מהמשפחה שלי מאוד קרוב, שעכשיו לצערי הרב, באמת, המערכת נישואים קורסת. אז אמרת לכם את זה פעם. שהוא בא פעם ראשונה, עם ההורים שלו, להורים של הקלה, אז ראו שהוא יושב ליד אימא שלו, כאילו, נותן לאימא שלו יד. לכאורה זה חמוד. נותן לאימא שלו יד, מה רע? ההורים של הקלה אמרו, תשמעי, אנחנו מעריכים, יש פה משהו ילדותי קצת. הוא יותר מדי ילד של אימא לה, זהרי. נראה לי שאימא שלו תתערב לכם בחיים, חבל על הזמן. ואנחנו נהיה לנו שיעור מיוחד לזה. שיעור מיוחד של התערבות הורים בחיי הזוג. ואתם תראו שזה אחד מהדברים שגורמים למערכת גירושין ברמות הגבוהות ביותר. שההורים מתערבים, יש להם מה להגיד, כל דבר. והקלה מפחדת מחמותה חבל הזמן. שהחמות מגיע הביתה, הקלה בלחץ, שהכל יהיה מסודר, הכל יהיה זה. ככה זה. וממילא, אני צריך לדעת לברר כל דבר ותכף נראה לפני כן. אבל מי שחושב שהוא מתחתן רק עם החתן, או אם הוא מתחתן רק עם הקלה, הוא טועה. מה, אני מתחתנת עם אמא שלו? מה אכפת לי מי זה אמא שלו? אני מתחתנת איתו, בקרה שאנחנו בטוב ביחד. כן, כן. אל תשכחי שהיא תהיה סבתא לילדים שלך. אל תשכחי שהוא יהיה סבא לבנים שלך. את לא מתחתנת רק איתו, אני כבר אומר לך מראש. אלא אם כן, תגור בחול. אם את גרה בארץ, אם את גרה במטולה והם באילת, הם יבואו לבקר. הפתעות. סבא וסבתא הגיעו, שלום! תפסו אותך בדיוק ככה עם הבלגן. ואנחנו נראה שאחד מהדברים שהתורה מחייבת בפרט את הגבר, בפרט את הגבר, על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו ודבק באשתו. אחרי החתונה בינינו, אני אומר לכם, אין אבא ואמא. אבא ואמא תמיד יהיו אבא ואמא. אבל אחרי החתונה, בפרט הגבר, כי יש קטע כזה של ילד של אימא לי. כי האישה מתבטאת לבעלה יותר, היא הולכת אחריו. אבל אוי ואבוי, אם הבעל לא נפרד קצת מההורים, והוא מכניס את אימא שלו לכל תמונה,
וכל פעם שהוא בא הביתה ושר יש את חייל מי ימצא בערב שבת, אשת חייל מי ימצא, שר זה לתמונה של אמא שלו, זכרונה לברכה. אשת חייל מי ימצא, שנראה לכם. או שאשתו מבשלת לו משהו, אומר לה, אשתי, צריך לאמא שלי ללמוד קצת איך עושים מרק. לך אלי אמא שלי, תלמד אותך. חס ושלום. אם אתה אומר את זה לאשתך כזה דבר, עם סכין גילוח אתה קורא על הדנשמה. עיוות מימדים. למה? כי תבינו טוב, יש נקודה מאוד מאוד פשוטה בנפש האדם. כאשר אני רוצה להשיג משהו, יש לי שאיפה, יש לי מטרה, אני כל כך נחוש להשיג מה שאני רוצה, אני לא שם לב לדברים. זה דבר טוב ודבר לא טוב. אם אדם רוצה לא להתעסק עם בעיות בחיים שלו, כי בדרך כלל כל הבעיות קורות לנו כאשר אתה משועמם. השעמום מוליד כל מיני מחשבות לא טובות. כל מיני דברים לא טובים. אתה חייב שיהיה לך שאיפות בחיים. אדם שיש לו שאיפות, יש לו מטרה בחיים, יש לו כוחות מאוד גדולים להתמודד עם המציאות, כי הוא גם לא שם לב לפרטים קטנים. הוא דוחף קדימה. לכן אחד מהדברים החשובים ביותר של הזוג תהיה מטרה משותפת. מה אתם הולכים לעשות בחיים שלכם? אתם הולכים להיות עכשיו ביחד 20, 30, 50, 60 שנה. מה תעשו ביחד? אתם חייבים מטרה משותפת. אבל אדם שיש לו מטרה, הוא לא שם לב לפרטים קטנים. צורך העניין, אני רוצה להשיג את הבחורה הזאת. זו המטרה שלי. אני עושה הכל כרגע כדי להשיג את זה. אני לא שם לב כמעט בכלל על הדברים הלא טובים שלה, כי הדברים הטובים שלה מבחינתי הם עכשיו עוצמתיים ביותר. זה מה שאני רואה. אבל אחרי שהשגתי את המטרה שלי, ואני אומר להם, כל עוד שאנחנו חברים, עוד לא השגת את המטרה. אפילו שאתה חי איתה ביחד. פתאום משלך, התחתנתם, נגמר המרוץ. נגמר המרוץ, פתאום כל הליך לוחצף למעלה. פתאום אתה רואה, מה זה? לא מתאים? מה זה הקטעים האלה? אני אומר לכם, יש קטעים שאתה לא יכול להבין. אמר לי יועץ נישואים אחד אמריקאי, משהו נשפחתי. לא הבנתי מה הקטע שלו. לא, אמר לי, תדע לך, בא אולי זוג עם בעיות כאלה. היא אומרת לו, תשמע, אני מגלגלת והוא לוחץ. אני מגלגלת והוא לוחץ. אמרתי, מה זה מגלגל? יש לו מגלגלת? מה זה אני לוחץ? כאילו, זה אני לא מכיר עדיין. כנראה אני לא מותקן. אמר לי, לא, אתה יודע מה הקטע שלהם? הם רוצים להתגרש כי היא מגלגלת והוא לוחץ. מה? שלוקחים את המשחת שיניים? אז כאילו שנשאר בסוף, אתה יודע, אז יש שתי טכניקות. או לגלגל את הסוף כאילו עד הסוף, כאילו זה טוב, או למחוץ כאילו לאורך כל הדרך. אז יש לוחץ ויש מגלגלת. היא בבית שלה התגלגלה, והוא לוחץ. אז שמי, זה לא מתאים שאת ככה לוחצת. תגלגלי, את לא יכולה לגלגל. תצחקו, תצחקו, זה מקרה שהיה, מה זה עשתה מדיחה? זה קטעים, זה זוג כאלה. זו המציאות שתבין אחרי שאתה נעצר, ויש לך את מה שחיפשת, זהו, אשתך. אז אתה בא הביתה, והשגרה עושה את שלה. ואמרתי לכם, זהו, נגיע לקטעים הבעייתיים באמת, שהשגרה עושה את שלה. ודאי, אשתך כבר לא נראית איך שנראית פעם. בעלך כבר לא החטוב עם הריבועים בבטן. קצת, יש מין, יקריח. אתה יודע, נהיה כמו כביש גיאה. פה זה, פה פרדסים בצדדים, זהו. אבל חמוד. אבל צריך לדעת מה קורה. איך אני באמת יכולה להיות מאושרת איתו? זהו, נדבר בשיעורים הבאים. מה זו אישה, מה זה גבר, איך עושים את זה כמו שצריך. אבל קודם כל לפני כן שאני בא לבחור, תיזהרו מרגשות יתר. כי כשאני מאוהב, יש לי עיוות מימדים. זה בדיוק כמו שאם אדם עייף או שיקור, מתשטשת לו הדעת, הוא לא רואה בבירור את הדברים. ככה לפני חתונה, אם יש רגשות, יש לי שתי בעיות עיקריות. וזה אחת הבעיות, לא טוב לצאת לפני החתונה הרבה. כי נגיד אתה כבר יוצא איתה שנה, שנתיים. כמה בעיות התחילו? בעיה אחת, התרגלת. וכל דבר שמתרגלים, אתה יודע מה? בוא נשאר ככה. אין לך כוח לשנות עכשיו, ולך תדע, אפשר לפצור קשר חדש, אפשר להתרגיל למישהי חדשה, עזוב, אתה יודע, נכון, היא לא מושלמת, אבל יאללה, הוא לא מושלם, אבל בוא נשאר. התרגלנו כבר, אתה יודע, ההורים שלי מכירים אותו, ההורים שלי מכירים אותה, אנחנו כבר גרים ביחד, עזוב, בוא נשאר. בעיה ראשונה, הרגל. יקירה, אדם יכול להתרגיל לדבר הכי נורא בעולם. כולנו מכירים את זה. אתה מגיע לחדר מסוים, אתה מריח ריח, ריח לא טוב. חכה 5 דקות, אתה כבר לא מריח אותו. לאן נעלם הריח? הוא לא נעלם, הוא נשאר. רק התרגלת. לכל דבר גרוע ביותר בעולם אתה יכול להתרגל. לכן לא טוב לגור לפני כן,
כי תמיד תבינו טוב, אחרי החתונה יהיה רק יותר גרוע אם לא נלמד איך עושים את זה. ולכן אם אתה רוצה לשנות לפני כן, התרגלת? בעיה ראשונה. בעיה שנייה, כבר אנחנו מסובכים רגשית. כשאתה מסובך רגשית, אתה מפחד לאבד אותו. אתה מפחד לאבד אותה. אפילו שאתה לא ממש אוהב אותה, אבל מספיק שהיא מספקת לי איזשהו צורך מסוים. ותלמדו את הכלל. אהבה. אני קראתי לכם את זה פה בכותרת, הצורך המקשר. מה זו אהבה? את מי אני אוהב? תלמדו את הכלל. אני אוהב מי שממלא לי חסרונות. אני חוזר. אני אוהב את מי שממלא לי חסרונות. לכל אחד מאיתנו יש חסרונות. לכל אחד מאיתנו יש צרכים. מי שממלא לי את הצרכים שלי, אני קורא לזה, אני אוהב אותו. אם אשתי או חברה שלי ממלא אצלי, ממלא את הצרכים שאני צריך, אני מתרגם את זה, אני אוהב אותה. אני לא רוצה לאבד אותה, כי היא כרגע המכונת קוקה קולה שלי. סליחה שאני מגדיר את זה ככה. היא כרגע היא המערכת סיפוקים שלי. אני לא רוצה לאבד אותה. אני לא באמת אוהב אותה. שימו לב טוב לבעיה. אני אוהב את הסיפוקים שהיא נותנת לי כרגע. מה יקרה אם היא תפסיק לספק את זה אצלי, או שלי כבר לא יהיו צרכים כאלה? קוראים לזה ברחוב, נגמרה אהבה. אני כבר לא אוהב אותה יותר. לדוגמה, יש נשים, אני מדגיש בדרך כלל נשים, רוצות להתחתן עם בעל יותר מבוגר מהם. הילדים זה לא בשבילי. החבר'ה בגיל שלי, שנה, שנתיים מעלה, לא הם ילדים. רוצה מישהו יותר ככה, היא בת נגיד 32, רוצה מישהו בן 40, 45, ככה. מישהו כבד יותר. למה היא עושה את זה? בתוך תוכה, יש לה אולי מהעבר חסך בדמות אבאית. או שאבא שלה לא היה איתה, או שהוא היה ולא היה, לא התייחס אליה. בתוך תוכה, יש לה צורך לדמות אבאית. אז היא מזהה את זה באחד בין 45-50. היא מתחתנת איתו. הוא התחתן איתה, כי הוא היה לו נחמד, אתה יודע, גבר תמיד מעדיף אחת שיותר נמוכה ממנו, יותר צעירה ממנו, הוא מרגיש כזה גבר לידה. אז הוא מצוין, בחורה צעירה, אתה יודע, גם סתם טוב לה, אתה יודע, לרזומה שלו. בת כמה אשתך? אשתי בת 18. די. אתה בן 40 בת 18? שיחקת אותה, אחי. כל הכבוד. אז בשבילו זה נחמד, וחוץ מזה, אתה יודע, הוא אוהב להיות בוס, תקחי, תביא, תעשי. הוא אוהב את זה. היא נהנית מזה. שיש לה על מי להתרפק. אז אם היא אוהבת בו בשנה, שנתיים הראשונות, מה זה זוג יונים? אבל אחרי זה, שהיא כבר, אתה יודע, כבר הצורך הזה אצלה הסתפק, היא כבר עומדת ברשות עצמה, היא כבר לא צריכה את הצומי הזה מתוך הדמות האבאית. היא לא מרגישה אליו שום דבר. היא אומרת, די, הוא לא יודע, הוא כבר מבוגר, הוא זקן כזה, לא מתאים לי. מסתכלת את החברות שלה שיוצאות עם בחורים צעירים בגיל שלהם, מה, זה הרבה יותר מתאים לי. ואז פתאום היא קוראת לזה, נגמרה אהבה. למה זה? כי לא אהבה אותו באמת. כל הסיבה שאני אהבתי אותה, כל הסיבה שאני אהבתי אותו, כי הוא מילא אצלי חסרונות. וזה יכול להיות בכל גווני השטח. שאנשים אומרים לך, תשמע, היא לא מתאימה לך, למה אתה לוקח את זה? למשל, בחור, בוגר טכניון, אינטליגנט, רציני, הולך לתחנת אוטובוס, רואה בחורה, נראית ככה מסכנה, עלובה כזאת. הוא מרחם עליה, זורק עליה איזו מילה טובה. בחורה כמוך, עצובה. והיא ישר כאילו, לי, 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 לי. זה הטבע שלנו. כל אחד אוהב מחמאות. ודיברנו על זה באחת ההרצאות. להיזהר מזה נורא, חס ושלום. אם הזכרת את זה, אני אגיד את זה. כל אחד מאיתנו חייב מחמאות. אל תשכחו את זה בחיים. אנחנו חיים על זה. ואם אני לא אקבל את זה בבית, מבעלי, מאשתי, אני אחפש את זה בחוץ. ונתת לכם דוגמה, שזו דוגמה פשוטה, כולנו מכירים את זה. אישה שלא תקבל את המחמאות שלה בבית, שהיא יפה, שהיא נשית, שהיא מושכת, שהיא מושלמת, שהיא אשת חיל. אם היא לא תקבל את זה בבית, הצורך הבסיסי הזה נשאר, יש לכל אחד זה מאיתנו. היא תלך לעבודה. ואמרת לך, איך מזהים אישה שבדיכאון? היא מציירת ציורים. מקמטת דפים. סתם, ככה. תולשת עלי כותרת, פעם כאילו זה היה, אוהב, לא אוהב, אוהב, לא אוהב, אתם מכירו את זה? אז היא ככה מסתובבת, ואחד העובדים איתה, ממש תמים, הוא נשוי, אין לו כוונות רעות, חס ושלום, אבל הוא עובר לידה. אומר לה, רחלי, בחורה כמוך, עצובה, די, לא שייך.
אם את בחורה כמוני, אומר לה, אחי, רוצה שצריך קפה? יעשה לי קפה. מתי פעם אחרונה בעלי אמר לי, רוצה קפה? בחלומות הלילה יגיד לי את זה. רק תעשי לי קפה. תעשי לי קפה, הוא יודע. מתי פעם לא עשה לי קפה? ואז הבחור הזה מביא לה קפה גם לי שמבקשת. ולאט לאט, תרצו, לא תרצו. משהו מתרקם פה. אין כוונות רעות, חס ושלום, חס ושלום. אבל למחרת הוא רואה אותה קצת גם כן מחורחמת כזאת. הוא כבר לא בא לשאול, ישר מביא לה כוס קפה. אפילו שם לה איזה פרח שהוא כתב ככה מהגינה. בלי כוונות רעות, חס ושלום, רק רוצה לדובב אותה. שתהיה שמחה ומאושרת. לא, הוא נשוי, אין לו שום כוונות. אבל בשלב מסוים, הוא הלך לי, בוא נרצת לקפיטריה, נשתה איזה קפה. שנינו צריכים קצת ניקוי ראש. שנינו כבר נהיה ניקוי ראש. וככה זה מתחיל. ואני אשאיר לכם את זה בשלוש נקודות. למה? כי אפילו אם לא יקרה שום דבר, חס ושלום, אתה תראה שהאישה הזאת תתקשר אליך יום אחד, ותגיד לך, כבוד הרב, אני בבעיה גדולה. אני לא מסוגלת להיפרד מהבן אדם הזה. למה? כי ברגעים שהיה לי קשה, הוא הקשיב לי. ברגעים שהייתי צריכה, הוא היה לי ידי. אני לא אוכל להיפרד ממנו. אני מדבר איתו בטלפון שעות, שבא לי לא נמצא. שעות אני מדברת איתו. אם זה ייגמר בשיחות, הלוואי. ממילא צריך לדעת דבר אחד, יש צרכים בסיסיים לכל אחד מאיתנו. צורך ממולא על ידי אדם אחר, כי חז"ל הגדירו לנו את זה שאין חבוש מתיר עצמו בית האסורים. אדם סגור בכלא, הוא לא יכול להציל את עצמו. מישהו בחוץ בא להציל אותי. מי שמציל אותי, מי שמספק לי את הצרכים האלה, אני מפתח כלפיו רגשות אהבה. אבל מה יהיה אם הצרכים האלה ישתנו? ואני אומר לכם, אחרי החתונה כולנו משתנים, תרצו, לא תרצו, הצרכים משתנים. ואז פתאום הוא כבר לא, אני אוהב אותה. למה? כי מה שאני, למשל אותו בחור מהטכניון, שבתחילה לקחת הבחורה המסכנה הזאת ונתן לה ככה מחמאות ורומם אותה, פתאום היא כבר תהיה עומדת בפני עצמה, היא גם כן רצינית. כבר אין להם מה להיות ביחד. אני כבר לא אוהב אותה. אני כבר לא אוהבת אותו. אישה אינטליגנטית ששמענו עליה. ממש חכמה, בסדר גודל של גאון. כמה תארים באוניברסיטה, כבר תואר שני, בקלות עשתה בכמה דברים. ממש גאון מעליך. היא התחתנה עם אחד, אתה יודע מה זה? אנאלפבית? חבל הזמן. חמוד, באמת, אדם חמוד, חמוד, חמוד. אבל אני אומר, כיתה ט' זה הגג, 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 שעושה כבר חמש פעמים. ואתה יודע, הוא בחור טוב, ממש מנהל טוב, חמוד, באמת מידות טובות. הם התחתנו. למה היא התחתנה איתו? כי מבחינתה היה לה צורך ללמד מישהו ולהשפיע עליו ולחנך אותו כביכול ולתת לו. והוא שמח, כי הוא בא ממשפחה של אנשים באמת עם השכלה. אבל לא, לא כל כך הלך בלימודים. סוף כל סוף הוא מצא מישהי כאילו שיוכל ללמד, יוכל ללמד אותו, יוכל להגיד שהיא גם כן יש לה תואר ראשון, שני מבחינה, זה עושה לו טוב. בשלב מסוים ככה הם יחליטו כמו זוג יונים. היא תיתן לו, תשפיע עליו, הוא ישמע עליו, הוא ילמד ממנה, יהיה נפלא. עד שיום אחד, תגיד לו, משה, אולי גם אתה תלך ללמוד משהו. היא תדובב אותו, והוא ישמח. כי עכשיו כביכול הם ממש, שניהם ידברו בדברים גבוהים, זה נפלא. היא תשלח אותו ללימודים. הוא יחכים, הוא ישכיל. ופתאום כשהיא תבוא ללמד אותו, היא לא, אני הבנתי. לא, זה אני יודע, אז שאני אסביר לך. אתם תראו, נגמרה אהבה. היא תבוא, זהו, כבר לא מושך אותי, לא, זה כבר לא זה, זה לא עושה לי את זה, נגמר הסיפור. לדעת להיזהר. לפני החתונה, כל אחד מאיתנו יש לו צרכים. החסרונות האלה ימולו על ידי בן הזוג, אבל לזכור את זה, אני מטושטש אחרי החתונה. אל תיכנס לחתונה עם רגשות. רגשות תפתח אחר כך. לכן הדתיים הם יצאו כזה דבר שנקרא שידוך, כן? מה זה הרעיון של שידוך? אני אומר לכם, זה לא מתאים לציבור שאין לו קשור אליהם, כן? אבל הדתיים הם יצאו דבר גדול, גאוני, לפי שנקרא שידוך. מה זאת אומרת? אני אומר לעצמי, איך אני הכרתי את אשתי? אני למדתי בישיבה, הייתי בחור ישיבה. כאילו, אתה יודע, צדיק כזה, אין בנות, אין כלום. איזה יופי. יום אחד, החברות שלי, זה החבר שלי שלומד איתי, אומר לי, יצחק, יש לי בחורה בשבילך, חבל הזמן. אמרתי, טוב, חבל הזמן, חבל הזמן. שאלה של מי? בוא תסביר לי, מה קורה שם? אני רוצה נתונים א', ב', ג', ד'. זאת אומרת, אני מחפש בחורה בת כך וכך, אני רוצה שיהיה לה מילת משכל, השכלה, כאילו כך וכך, אני רוצה שהיא תראה כך וכך, יש לי כל מיני דרישות, זה מה שאני רוצה. תברר אם יונה לציפיות, יאללה, דבר איתי. אחרי שאני בודק, שימו לב טוב, שכלית, האם הבחורה הזאת היא מתאימה לי? אני מגיע לפגישה, רגשות, שם בצד, שכל. אנחנו דיברנו בסדרה שהייתה לנו בין מזרח למערב,
בין קבלת ישראל לחוכמת המזרח. אמרנו שחוכמת המזרח זה יותר רגש, לב, חום. חוכמת המערב, כל העולם המערבי, זה יותר שכל, קר. הקור של השכל הוא הרבה יותר מדויק מהחום של הלב. ולכן, כאשר אני בא לבחור את בת הזוג שלי, אני רוצה להפעיל את השכל. האם הבחורה הזאת טובה בשבילי? האם היא מתאימה להיות אימא לילדים שלי? האם מתאימה להיות השותפה שלי לכל החיים? בלי רגש כרגע, עזוב רגש. אחרי שהיא תתאים שכלית, כל הנתונים מתאימים, ואני אבדוק כמה שאני יכול יותר, אני אבדוק כל מיני דברים. אני אבדוק למשל, מה המטרה שלה בחיים? יש לה מטרה בחיים, מה היא רוצה מעצמה? זה מאוד חשוב, דבר ראשון. דבר שני, אני גם אנסה לבדוק איך היא מתנהגת לאנשים אחרים. איך היא מתנהגת לאחים שלה, לאחיות שלה, להורים שלה. אני אצא איתה לאיזו מסעדה. אני אראה איך מתייחסת למלצרית, למלצר, לא משנה מה. איך מתייחסת לנהג מונית, איך הוא מתייחס, לא משנה מה. אני אנסה לדלות פרטים על איך הוא מתנהג לאנשים אחרים. הוא בן אדם או שהוא לא בן אדם. ואני אומר לכם, אני מכיר זוג שהתחתן, הם יצאו ביחד, והם יצאו כאילו, זה נקרא כאילו בליינד דייט, כאילו פגישה עיוורת, אבל ככה זה שידוך בעצם, כאילו בליינד דייט, אבל לא בדיוק בליינד, קצת נתונים לפני כן. הם יצאו לפגישה, שבו באיזה בית קפה כזה, אז הגבר הזמין את האישה. סתם לך גבר, תזמין את האישה. היא מצפה לזה. אפילו אין לך כסף, מרוויחה פי 10 ממך. זה לא קשור. הגבר צריך להרגיש גבר. תן לי אישה שלך הרגשה, אני לארג', אל תהיה קמצן. זה כמו שאחד הגיע עם אשתו למסעדה, אמר לה, מה תזמין לי שמנמונת שלי? ישר, מנגנון הגנה, שאתה כבר יודע, היא לא תזמין כלום. לא יפה. תפרגן, תהיה לארג'. אז הבחור שלנו, נכנסו למסעדה, הוא מזמין שתייה לשניהם, הוא בא לשלם, והוא רואה שהוא שכח את הארנק. אז הוא ביקש ממנה, אני מצטער, באמת, סליחה, אם את תשלמי, אני מבטיח שאני אביא לך את זה, אחזיר לך את זה. היא שילמה, ואחרי פגישה שתיים החליטה, זה לא בשבילה, והם נפרדו. אבל הוא רצה לעמוד בחיוב שלו. אז הוא שלח מכתב לאבא שלה, שהוא חייב ככה כסף, בבית קפה, היא הזמינה בשבילהם, והוא מחזיר את הכסף, הנה הכסף, תודה. אחרי יומיים הוא מקבל טלפון חזרה, היא רוצה להמשיך להיפגש. הם המשיכו להיפגש והם התחתנו. כששאלו אותה למה קרה, היא אומרת, פתאום ראיתי, לא יודע, מעשה של, ביידיש נקרא מנשקייט. מה זה מנשקייט? כאילו בוא נה גבר, גבר. זה מעשה שכביכול, הוא לא יהיה מפורסם בעיתונים, אף אחד לא יצלם אותו שהוא עשה את זה, אבל זה משהו קטן שקלטה בן אדם זו בן אדם. הוא רציני. הוא באמת מנש, מה שנקרא. זה דבר יפה מאוד. אנחנו מכיר עוד משפחה בירושלים, זה מצחיק לדעת את זה, אבל תראו כמה ביסוד ביהדות, זו נקודה מאוד מאוד חשובה. אמרנו, יש מצא ומוצא. מה זה מצא ומוצא? מצא, הכוונה שהוא לא עשה כלום, הוא מצא את זה. הוא יודע שהקדוש ברוך הוא זימן בינינו. וזו נקודה מאוד עמוקה, יקיריי, צריך מאוד מאוד להעריך בזה. כי על פי היהדות יש דבר שכאן נשמות תאומות. כל אחד מאיתן ירצה, לא ירצה, יש לו חצי שני. החצי השני הזה נהייתי איתו כבר בגלגול הקודם שלי, בוא נקרא לזה בעולם הנשמות. האלוקים הפריד בינינו ושלח אותנו כאן למטה לעולם, כל אחד במסלול שלו, שיום אחד נזכה ונתאחד יחד. זה לא אומר שיהיה קל, אבל זה אומר שאחרי שהתחתנת זו אשתך, זו הנשמה התאומה שלך, אל תחליף אותה. כי זה לא מבטיח לך שהפעם הבאה תהיה יותר טובה. השדכן הראשון היה הקדוש ברוך הוא סמוך עליו. אבל יש מקרים שגם צריכים להתגרש לפעמים. אבל ענינו, אשתי למעשה היינו כבר ביחד שם. והקדוש ברוך הוא מזמן את שנינו שנתחתן. זו הרגשה אדירה מי שמת חי ככה. ולכן, תראו איך הקדוש ברוך הוא מזווק זיווגים. שלא תאמין לך שזה קורה. היה בחור ישיבה, שהוא בכלל גר בירושלים, והוא בא לתחנת אוטובוס בירושלים, וכשהוא בא ללכת, הוא רואה תיק שמישהו השאיר. הוא אומר, מה זה התיק השחור הזה? אולי זה חפץ חשוד, לך תדע, אני מתרחק מזה, התקשרו לה למשטרה. זאת אומרת, רגע, אבל כשאני הגעתי לתחנה, התיק הזה לא היה. וכל מי שהיה בתחנה, אנשים כאילו חרדים שאני מכיר פחות או יותר, כאילו מה, אז בטח נפל מישהו חרדי. אז טוב, אני אקח את זה, אני אעשה, השבת עבדה קוראים לזה. אז הוא אומר, כשאני בטוח, אני אפתח את התיק לראות מה יש. שלא יהיה כאילו באמת איזה צצה, שאני לוקח הביתה לשמור אותה. אז הוא פותח את התיק,
עושה ככה. הוא אומר, הוא רואה בפנים, חלום של כל אחד. מה זה נראה לכם? ארנבות. סתם לא. הוא רואה בפנים שטרות שטרות של דולרים עם אגומיות. ככה פשוט מלא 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 בתוך התיק. די. מאיפה זה הגיע? כנראה שמישהו שכח את זה. אז הוא מחכה בתחנה, אולי זה שאיבד את זה יחזור עוד כמה דקות. מחכה, אף אחד לא מגיע, הוא צריך כבר ללכת. אז הוא השאיר פתק. השבת ודי, עם הטלפון שלו, עם כל הפרטים. הוא הלך הביתה. אומר לאבא שלו שהוא מצא את החבילה, אז שישמרו את זה. שאם מישהו יבוא, שידע לבקש. אחרי מספר שעות, מגיע אליהם אדם חרדי. אומר להם, אני באתי לפי המודעה, זה. אומר, כן, מצאתי, תן סימנים בבקשה, צריך, אדם מחזיר את העבודה, צריך לתת סימנים, נותן סימנים של התיק, כמה כסף היה, הכל. מחזיר לו את העבודה. אבל אדם הזה לא היה לו פה להודות לאדם הזה, לבחור הזה, על המציאה. הוא רק אמר לו שפשוט הוא הלך לאחד הקבלנים פה בירושלים, כדי לקנות דירה לבת שלו. כי הבת שלו צריכה להתחתן עוד מעט, היא בתקופה של שידוכים קוראים לזה. אז הוא רצה לקנות לה דירה, הוא אחד מהשירים הגדולים של בני ברק. והוא בא לקנות דירה, אז פשוט הביא את הכסף במזומן, מה שנקרא, שימה לשולחן, לקנות הדירה. אז זה היה הכסף לדירה. אז הוא אמר, תודה, תודה רבה לבחור הזה. הוא חזר הביתה, פה נגמר הסיפור, פרק א'. אבל אחרי מספר ימים, המשפחה הזאת מקבלת דפיקה בדלת, הם פותחים את הדלת, הם רואים את הגביר הזה מבני ברק נמצא. אומר לאבא, תראה, ביררתי קצת על הבן שלך. אשתי ואני חשבנו, שאם אנחנו רוצים חתן טוב לבת שלנו, נראה לנו שהבן שלך יכול להיות מאוד מאוד טוב כפתיחה. בוא נפגיש את הזוג, ילך, ילך, לא ילך, לא ילך. אבל אדם כזה שעשה מעשה של שהוא בן אדם, אז איתו אתה יכול להתחתן. תנסה לחפש בבת הזוג שלך מעשים של בן אדם. תנסי לחפש בבן הזוג שלך, הוא בן אדם, אכפת לו מאחרים, הוא עוזר לאחרים, הוא נחמד לאחרים, הוא אדיב, או שאתה קולט ישר שהוא רחלן כזה, מלכלך, נהנה כאילו בכל הצ'ונט הזה קוראים לזה. מה הוא עשה, מה הוא דיבר, מה הוא קנה, כל היום בפלאפונים, מדבר עם כל העולם. זה נחמד, אני מראש אומר לכם. אני לא הולך לצייר פה את הגבר או את האישה המושלמים, כי בינינו אין כאלה. זה קל לדבר על כאלה. אבל ישנם תכונות שכדאי כן לחפש אותם, או להיזהר אם אתה רואה אותם. התורה מלמדת לנו, איש איש לפי מה הללו. מה זאת אומרת? תבדוק מה הבן אדם הזה מהלל. את מי הוא מהלל? כמו שאומרים, תגיד לי מי החברים שלך? אני אומר לך מי אתה. בוא נראה מי החברים שלו. בוא נראה מי החברים שלה. מה הם עושים? מה הוא עושה בזמן הפנוי שלו? מה היא עושה בזמן הפנוי שלה? מאוד אינדיקציה טובה לדעת מי הוא הבן אדם שעומד מולי. אבל לדעת שגם אחרי כל הבדיקות שאני אעשה, אף אחד מאיתנו לא יכול לדעת בוודאות זה הוא. למרות שעל פי הקבלה, כיוון שאנחנו כבר היינו ביחד בגלגול קודם, נקרא לזה ככה, כשאני אפגוש את אשתי, אני ארגיש משהו בפנים. כביכול, היינו פה בסרט הזה. אני מכיר אותה מאיפשהו. קוראים לזה ברחוב, קליק. אבל אני לא אוהב את המילה הזאת, כי זה להוריד את הרמה של הזוגיות היפה ביותר לרמה של ופלה. קליק, זה טוב. אבל לא להתרגש אם הוא לא קיים. זאת אומרת, אם הנתונים הבסיסיים קיימים, היא בחורה טובה, יש לה מטרה בחיים שמתאימה למטרה שלי, יש לה חברות באמת טובות, אני רואה שהיא בעלת חסד, היא עוזרת בבית, עוזרת לאחים, אני רואה שהיא בחורה טובה, אני רואה שהוא בחור טוב. ממילא, אם אני הולכת על זה, בתנאי שהוא לא דוחה אותי, מראה חיצוני חשוב, אבל לא חשוב מאוד. למה? כי אם אני מחפש, תבינו, בחורה יפה, אני לא ממליץ לך לצאת עם בחור שלקח אותך כביכול בגלל שאת יפה. כי כמו שהוא חיפש אצלך יופי, הוא תמיד יחפש יופי. ותמיד יש בנות יותר יפות ממך. ואני אומר בזה בכאב, כי את יכולה לצאת איתו, ואת תראי שאת באה עם החברה שלך, ופתאום הוא פוזל לקראת החברה שלך. את רואה, הוא עומד ידך. ואת רואה אותו ככה. כאילו מוריד את המבטים. ואת אומרת לו, יוסי. מה, סליחה, מה? לא מכיר אותו, קולט את זה. זה יכול להיות חברה שלך, זה יכול להיות אחותך, תיזהרי. יופי זה דבר חשוב, אבל לא לחפש רק את זה. כי אז ממילא, הוא תמיד תרצי שתראי יפה, תתלבשי יפה. ומה יקרה שאתה בהיריון?
מה יקרה אז? אני חושב שזה נחמד, אני תמיד אומר לאשתי שאני אפילו יותר אוהב אותה שהיא בהיריון. למה? זה שכל ישר. אם אתה אוהב עוגה, מה עדיף, עוגה קטנה או עוגה גדולה? עוגה גדולה? כמה שיותר, יותר טעים? נחמד? אבל צריך לדעת שמה יקרה אם את לא תראי כמו שהיית נראית פעם. לא לחפש צורה חיצונית בלבד. שיהיה נחמד בעינייך. בפרט שלא יהיה דוחה. איך אני יכול לדעת שזה בן או בת הזוג שמתאימים לי? אם אני מתגעגע אליו קצת. מה זאת אומרת? אני מחכה שהוא יתקשר אליי. אני מחכה שהוא יתקשר אליי. יש לי איזו התרגשות מסוימת שהוא מתקשר, שהיא מתקשרת. אני לא כרגע, אני מואבת בו כאילו, זה ממש כאילו סוחף אותי לכל הכיוונים. בכלל לא! אבל אני מרגישה משהו. יש איזשהו ככה התרגשות כזאת. טיפה, טיפה אפילו מספיק. לא צריך יותר מדי. אבל משהו חייב להיות. אם אני לא מרגיש שום דבר, כאילו דג מת. היא חמודה, היא חכמה, אבל זה לא עושה לי כלום. זה לא טוב. צריך שיהיה משהו. אבל אני מבטיח לכם שעם האוכל בא התיאבון. אבל לזכור, אם אני בחרתי מישהי, זאת הנשמה שלי. הייתה ישיבה גדולה שנקראת ישיבת ליקוויד. היה שם בחור צדיק יסוד עולם. באמת בחור צדיק, חמוד, בעיה אחת הייתה לו. הוא היה נכה ברגל אחת. יום אחד. אח של בחורה אחת שלמד גם כן בישיבה. מאוד התפלא מהבחור הזה. הוא בא לאבא שלו, אמרת, שמע, יש לי בחור בשבילך אחתי. הוא בא לאחותו, אמר לה, שולה, יש לי בשבילך בעל. אמר לו, שולה, רגע, רגע, לא כל בעל. תביא נראה, ונראה מה קורה. הוא אמר לאבא שלו, תשמע, הוא כלי למעלות, ירא שמיים, צדיק, חמוד, בעל מידות שלו, בעיה אחת! נחה ברגל אחת. בסדר, אז נראה בערב, אז מה? האבא אמר, אני רוצה לבדוק את הבחור. זה יפה שההורים בודקים, זה אצל הדתיים יש כאלה דברים. האבא הלך לבדוק את הבחור. בא לישיבה, עקב אחריו. בואו נראה. האם הוא קם בבוקר בזמן? נקודה חשובה מאוד. יש לו עמידה בזמנים? הוא יודע מה זה אחריות? הוא לא ישן עד 10-11. לא טוב. אם הוא ככה קצת נמרח עם הקרלית, זה נחמד, בחופש. בשבת אני מרשה לו קצת. אבל אני רוצה עוד שיש לו אחריות. זמנים זה זמנים. שעה זה שעה, בפרט בבוקר. ממילא האבא עוקב אחריו. הוא קם בבוקר. בוא נראה לצורך העניין עם אדם דתי, איך הוא מתפלל. אני רוצה לראות אותו. האם הוא מתפלל את 3 תפילות ביום כמו שצריך? או שהוא ככה חפף אותה. כי תדעו לכם, אחרי החתונה הוא ישתנה, אבל רק לרעה. רק לרעה. אלא אם כן יהיה באמת משהו מיוחד, עבור לשיעורים שלנו, אנחנו ביחד נתחזק. אבל ככה, אין כמעט סיכוי, אין כמעט סיכוי. יפה. אז האבא עוקב אחרי הבחור, הוא בא לי אל הבת שלו, שולה! זה הבעל שלה. חבל לך על הזמן. היא אומרת לו, אני רוצה לראות אותו. מפגישים ביניהם. הבחורה רואה אותו מרחוק, לא מתאים. מה זה ככה, נכה ברגל אחת, מה יגידו החברות וזה, אני רוצה לטפס איתו הרים, אני רוצה שירוץ למרחקים, כל מיני רעיונות. טוב, את לא רוצה, לא צריך, תראי, אבל הבחור זה ממש בחור טוב. אמרו לבחור, תשמע, היא לא רוצה אותך. הוא אמר להם, תראו מה זה בחור. אני רוצה להיכנס אותה לחדר, תנו לי את 3 דקות, ואז שתחליט מה שהיא רוצה. רבותיי, זה אולי דברים שקורים רק אצל אנשים באמת קדושים. אבל תראו מה הבחור הזה עשה. הכניס אותה לחדר איתו. הוא אומר לה, תראי, יש פה מראה גדולה. בוא נעמוד מול המראה שנינו. הם נעמדו אחד מול יד השני מול המראה. היא מסתכלת על המראה והיא המומה. כי במראה היא רואה שלא יש 2 רגליים בסדר, ולא יש רגל אחת נכה. היא נבהלת, ישר זזה. הוא אומר לה, תירגעי, שבי בבקשה. היא מתיישבת, היא אומרת לו, מה זה מה שראיתי במראה? הוא אומר לדבר, תקשיבו טוב. בעולם הרוחני הראינו נשמה אחת, לפני שירדנו לעולם. הקדוש ברוך הוא אמר שאחד מאיתנו צריך לרדת עם רגל נכה, זה התיקון שלו בעולם. זה את היית אמורה להיות. אבל אני בתור החצי השני שלך התפללתי לבורא אתבך, אמרתי לו, אבא, תן לי לסבול את הסבל הזה, שבת זוגתי לא תסבול. אשת נעוריי. אני מוכן לקבל עליי את האיסורים האלה שלך לא יהיה. ולכן ירדתי לעולם הזה נכה. ועד ברוך עם שתי רגליים בריאות. אבל תדעי לך, שנמצא אנחנו נשמות תאומות. אבל אם את לא רוצה להתחתן איתי, אני מאוד מבין את זה,
אני אשלח אותך לשלום, שיהיה לך בהצלחה בחיים. והזוג הזה כמובן, שולה יצאה ואמרה לה, אבא, אבא, תזמין את הקטרינג, אני בפנים. למה? כי זה יסוד, רבותיי. אם אתם התחתנתם, בעלך, אשתך, זה הנשמה התאומה שלך. זה החצי השני שלי. זהו. אתה איתה לנצח נצחים. תקבלו את זה באהבה. ויהיו קשיים, אין מה לעשות. אבל לפחות אם אני מוציא מהראש לי את ההגשה, לא מתאים, אני מחליף אותה. את רוצה? היא נדדת בחוץ. למה? אין בעיה. כלום לא קרה, מתגרשים, כן. להוציא את זה מהראש משתי סיבות אמרנו. כי אם אני מכניס את זה לראש, אני לא אהיה מרוצה א' ממה שיש לי. ב', זה לא יהיה לי כוח להתמודד עם הקשיים שאני אתקל בדרך. ולכן, א', אנחנו נשמות תאומות. אם אתה רוצה להיות מאושר, אדם וחווה בגן עדן. אין עוד אישה, אין עוד גבר, זה מה שיש. תסתדר ותראה שאתה כיודע יכול להסתדר. אבל אם אתה רוצה להתחזק בזה, תזכור מי היה שדכן. אבא לי בשמיים סידר לך את זה. ותזכור עוד דבר אחד. לפעמים יש מצב שאנחנו רוצים להתחתן. סיבוב ראשון, סיבוב שני, יש גם סיבוב שלישי. כמו טסט. יש... חמישי, שישי. כמו אליזבת טרילור. אתם יודעים כמה מטרית גרשה? 10 פעמים. יש לה מניין ערבית בבית. כל הגברים. אבל אני צריך לדעת דבר אחד. לא משנה איזה סיבוב אני נמצא. יקיריי, לחפש צריך. השתדלות צריך. אבל לזכור, אני מבטיח לכם, ככה אלוקים גילה לנו, שהקדוש ברוך הוא יזמן לך את הבעל המתאים. הקדוש ברוך הוא יזמן לך את האישה המתאימה ברגע שאתה תהיה מוכן. ברגע שאת תהיה מוכנה. זה יבוא. אל תנסה לקחת בכוח מה שלא שלך. אל תנסה, מה שנקרא, לדחוק את הקץ, זה נקרא. אל תנסה ללחוץ על הגז יותר מדי מהר, כי חבל אתה תפסיד. חכה בסבלנות, זה יגיע. אתה לא צריך יותר מדי לטפס על הקירות, אבל אל תעשה שטויות בינתיים, חבל. וצריך עוד להרחיב את זה, אבל אין לי יותר מדי זמן. אבל אם כבר דיברתי לבחור ישיבה, אני אסיים לכם אחד כזה. בחור ישיבה שהיה אני מרוד. איזה אישה תרצה אותי? אין לי גרוש עלינו שם. צריך להביא משהו לחתונה. ההורים שלי לא יעזרו, אין הורים, אין כלום כמעט. אני חייב, סדר לי כסף. טוב. יום אחד הוא עבר ליד בית של אלמנה צעירה. בחורה שהתאלמנה בגיל צעיר, מיליונרית. הוא אמר, אני באמצע הלילה, נכנס דרך החלון שלה, עושה לה התרמה. מה זאת אומרת התרמה? אני מזכה אותה למצוות הכנסת חתן וקלה. אני אקח מנהלווה, אני פורץ לה לדירה, אוסף לה כמה דברים משם, לוקח את זה בתור הלוואה, אני אתחתן ברוך השם, ואני אחזיר לה. היא גם ככה מולטי מיליונרת, לא חסר לה כסף. מה אכפת להם אני אקח לה קצת? ממילא. לילה אחד נכנס דרך החלון, משתחל למטה, ומתחיל לחטט בדירה. עכשיו הוא לא גנב מקצועי, כל הבחור ישיבה לא מבין בחיים שלו. מתחיל להסתובב, שובר, מפיל, אורות, בלגן. עכשיו היא, אלמנה צעירה, בחורה צעירה, בחדר שומע דברים זזים בבית, או שזה רוחות רפאים, או שזה גנב, לא יודע מה יותר גרוע ממה. הוא מתחבד בתוך הבית, רועדת, המשרתות שלה לידה, אתם לא פותחות את הדלת, נועלים את הדלת על בריח ועל מקל, לא יוצאים החוצה. והוא ממשיך בלגן מחפש עד שהוא מצא שם דברים, קצת תכשיטים, וזה התחיל לקחת. מעמיס, מעמיס, מעמיס. פתאום הוא בא לצאת, אז הוא אומר לעצמו, מה אתה עושה שטויות? מה אתה עושה שטויות? מה, אתה לא מאמין בקדוש ברוך הוא? אתה לא יודע שהוא השלחן? אתה לא יודע שהוא ישלח את האישה מתי שצריך שישלח לך? מה אתה עושה שטויות? מה עצמו נכון, אתה צודק. אני אחזיר הכל. הלך, שם את השק בצד ויצא החוצה. טוב. השמש זורחת. הבחורה כמובן לא ישנה כל הלילה. היא הבינה שכבר שקט אפשר לצאת ממקום המסתור. היא יוצאת החוצה, רואה בית בלגן, עושה מה שנקרא בדיקת ציוד, רואה שהכל נמצא. איזה גנב טיפש. השאיר את הכל. אבל אם את כנראה זה סימן משמיים. הגיע הזמן שאני אתחתן שנית. היא מגיעה לראש הישיבה, אומר לו, תשמע, אני מספיק זמן, אני צריכה להתחתן. אני רוצה שתמליץ לי על בחור טוב, לשמיים, חמוד, צדיק. אומר לה, אין בעיה, הנה מושיקו. מושיקו, בשבילך. מצביע על הבחור צדיק הזה בפינה,
וכמובן יש לו, אומר, כלי למעלות שם רק בעיה אחת. הוא אני, אין לו כסף. אומרת לו, כסף זה לא הבעיה שלי, אני פוצצת. אין שום בעיה, תביא אותו. האם נפגשים? מי זה היה מושיקו הזה? הגנב מאתמול. והזוג הזה נפגש, והזוג הזה התחתן, ולימד אותנו כלל אחד בסיסי. אתה רואה מה שמגיע לך, אתה תקבל. אל תיקח את זה באיסור, חבל, תחכה בסבלנות. אני אומר לכם, בעיה אחת יש לי. כיוון שאנחנו קהל מאוד מגוון, יש פה כל מיני רמות של דרכים, נקרא לזה כך. קשה לתת הנחיות ספציפיות, נקודתיות, כיצד באמת לבחור את הבן או בת זוג. כי אדם למשל שקשור יותר למערכת רוחנית דתית, אני ישר הייתי ממליץ לבחורה, תבררי, האם יש לבחור הזה רב? תבדקי מי זה הרב שלו. מישהו חייב ליישר את הבחור הזה. מישהו חייב לבנות אותו. שיהיה קשיים, תהיה לך לאן לרוץ לבכות. לאן לרוץ שמישהו יסדר לו את הראש. כי אם לבחור הזה אין רב, שיהיה בעיות למי נלך. למי נלך? ליועצי נישואים? אני אומר, כבר דיברנו על זה שום שעבר. לך תדע. לקורא בקפה. הייתה איזה אישה חתכה לקורת בקפה. אמרה, אני רואה שאת בזמן הקרוב נמצאת בידיים של גבר צעיר, חסון. וחי אותו באושר ואושר. אומרת לה, את רואה משהו איך בעלי יגיב? זה לא משהו אחר. אבל אני אלך לכל מיני יועצים, לכל מיני מקובלים, כדי לפתור לי את הבעיות, וזה לא יעזור. לכן אם הגבר הזה קשור למערכת רוחנית טובה, אני הולכת לרב שלו, והרב שלו יעצב לו את האישיות. גבר חייב שמישהו ידריך אותו. אישה חייבת שיהיה לה מישהו שידריך אותה. אחרת הם נכנסים לג'ונגל כזה, שהכניסה אנחנו יודעים איפה היא. היציאה ממש ממש בעייתית. ולכן, אדם שלא קשור למערכת רוחנית, תנסי לבדוק מה הוא עשה בחיים שלו. תנסי לראות מה המידות שלו. תנסי לתפוס אותו על ניואנסים קטנים. תאחרי לו פעם. נראה איך הוא יגיב. בטעות שפחי את הכוס. על המכנסיים שלו. נראה מה הוא יעשה. מה שיגיד, לא נורא, הכל בסדר. והוא מתחיל להתחמם. תנסי לקלוט אותו. כל מיני התקלות לדלות כמה שיותר מידע לפני כן, אבל תזכרו מה שדיברנו. דיברנו דבר ראשון על היכרות מול תיירות. אמרנו למעשה לפני החתונה, אז יש הרבה דברים נחמדים, אבל תחשבי שאת צריכי לחיות עם הנחמד הזה. תחשוב שאת צריך לחיות עם המציאות הזאת. בפרט אמרנו שיש לנו עיוות מימדים לפני החתונה. את מאוהבת, אתה מאוהב ממילא, אתה לא שם לב, כדאי להתייעץ עם אנשים אובייקטיביים. מה אתה אומר, כדאי להתחתן איתה? אם יותר מדי אנשים אומרים לי, תשמע, היא לא בשבילך. היא לא בשבילך, חבל לך. יש ביניכם פערים גדולים מדי. אז אולי הפערים האלה כרגע מספקים לי את המילוי חסרונות שלי? היא חכמה יותר ממני, או פחות ממני, לא משנה מה. כרגע זה מספק אותי, אבל מה יהיה עוד כמה שנים? עכשיו הוא בחור מבוגר, את נהנית מזה, כן, הוא רציני, הוא מבוקר, הוא בוגר. מה יהיה עוד כמה שנים? האם גם אז את תוכלי לאהוב אותו אהבה מושלמת או לא? לחשוב על כל הדברים האלה לפני כן. לדעת כמו שאמרנו שיש מציאות כזאת, שיש צורך מקשר, אבל מה יהיה אם הצורך הזה ימולא? ואז לקחת בעצם לבדוק אם יש לנו מטרה משותפת לחיים. אולי אנחנו בכלל שני קווים מקבילים שאולי אנחנו נפגשים לעולם. אני רוצה ככה, הוא רוצה אחרת. תחשבו, איפה תגורו? איזה חברה אתם רוצים? איזו רמה דתית אתם רוצים? אל תמהרו להחליט. אבל חייבים להוסיף דבר אחד אחרון. תתפללו, תתפללו, תתפללו לקדוש ברוך הוא. שיזמן לכם באמת את האדם משורש נשמתכם. זה לא מבטיח שיהיה קל. רק זה מבטיח שלפחות אצלי זה ייתן לי את ההרגשה, אין עוד אישה אחרת מלבד אשתי. אין עוד בעל מלבד בעלי. חששות יש לכולנו. אבל שהחששות האלה רק לפני. אחרי, נגמר. אם אתה תיתן לחששות האלה לגלוש גם אחרי, אבוד. מערכת הניסויים הזאת לא תחזיק מעמד. לכן הדבר האחרון שאמרנו, לבדוק איך הוא מתייחס לאנשים אחרים. האם יש לי כוונה לשנות את הבחור הזה או את הבחורה הזאת? כי אם הוא לא השתנה לפני החתונה, למה שהוא ישתנה אחר החתונה? זה רק יהיה יותר קשה, יותר בעייתי. אבל לזכור, מה שמגיע לי, אני אקבל. רק תחפש במקומות הנכונים ואל תיפול בפח. אל תיפול בפח כי אתה עכשיו מאוהב. לכן הרבה תפילה,
הרבה רצון טוב, אבל לזכור, יש לפני ואחרי. לפני תתלבטו, תתייעצו, מה שתרצו. אל תתרגשו שאתם לא מרגישים כאילו בשמיים אוהבים. אל תתרגשו שגם מה שנקרא שלכם פחדים. אבל אם התחתנתם, זהו יקיריי. מי שנכנס לפה, זה אזיקים, זורקים את המפתח, נגמר הסיפור. ואז אתם תראו איך אפשר להסתדר יפה מאוד. בשיעור הבא, אנחנו נכנס קצת יותר עכשיו, נתחיל עם האישה, נראה מה זו אישה, מה היא אוהבת, מה היא לא אוהבת, איך אנחנו נבנה את הבת זוג שלנו, חיצלה, דרוש יותר עבודה. אחרי זה גם נגיע לגבר, ואז נגיע לשניהם ביחד ונפתור את הבית. שיהיה לנו בעזרת השם שלום בית, שיהיה לנו אהבה, אחווה ושלום ורעות והצלחה במציאת בן הזוג. תודה רבה.